תלמיד של מקיף ט' בראשון לציון. הילד עומד על המסלול עם הכובע הפוך. לשמור על המוח מאחורי. שימו לב ביצוע, נגמר השעה, וכרגע זה להחזיק את המטוס כמו הליקופטר, קשה מאוד. קשה, קשה. שליטה אבסולוטית. של טיסנים. האחד והיחיד בנושא של טיסנים. הכל נבחרת ראשון לציון. אנגרים לציבור, אני מבקש לא לגעת במטוסים, אפשר לראות, לא לגעת. בביש, סיימנו. להנחית אותו, הקהל מתבקש לקום, לא לזוז, לא ללכת. גביש, תנחית אותו, להנחית אותו. גביש, לשירת התקווה, הקהל מתבקש לקום. Oh, the Lord.
תקוותנו, התקווה בעל שנות אלפיים, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. תם הטקס.